מכירים את המשפט של המדען היווני הידוע ארכימדס, תנו לי רק נקודת משען אחת ואניף את העולם. אז הוא כמובן דיבר על חוקי הפיזיקה בעולמנו, אבל אם לרגע נמשיל את המשפט הזה לעולם התודעתי שלנו, גם אנחנו רוצים להניף את העולם, את העולם הפנימי שלנו. אנחנו רוצים להצליח בכל מה שאנחנו עושים. בקריירה, בזוגיות, בחינוך ילדינו, בקשרים, בפרויקטים כאלה ואחרים. רק שלא תמיד יש לנו את אותם הכלים שנחוצים לנו בשביל הצלחה. לא תמיד ארגז הכלים שלנו מלא בכלים האלה. ואז בנטיית הלב הטבעית שלנו, של הטייס האוטומטי שבנו, אנחנו נרבה להסתכל על מה שדווקא אין, על מה שחסר לנו. ומכאן גם ייאוש, אני לא מצליחה לעשות כל מה שאני מנסה, אני לא מצליח בשום השתדלות שאני עושה. אבל בואו שוב נזכר במשפט. נקודת המשען. אנחנו לא חסרי כל, בכל אחד מאיתנו יש אותה נקודת המשען שעליה ניתן וצריך להישען, שבה ניתן וצריך להיאחז. אותה נקודת המשען שהיא למעשה עבורנו נקודת הפתיחה. משם להתחיל לצאת לדרך. ותוך כדי להמשיך להגדיל את ארגז הכלים שלנו בכל אותם הכלים הנחוצים לנו, ותוך כדי ובמקביל להמשיך לחזק את האמונה שבנו, שאנחנו ראויים להצליח, שמגיע לנו להצליח. ושניהם יחד, גם ארגז הכלים שהולך ומתמלא בכלים הנחוצים, גם האמונה שהולכת ומתחזקת. שניהם יחד בוודאות יובילו אותנו להצלחה בכל מה שנזמן לחיינו. אז תנו לי רק נקודת משען אחת ואניף את העולם. תמצאו בכם רק נקודת משען אחת. תצמדו אליה. קחו אותה כפתיח, נקודת פתיחה על הדרך שאתם יוצאים, ואתם בטוח תצליחו.